אם תרצה אין זו אגדה, זה מה זה אמר אחי, זה עם הזקן. הרצל? היי, שלום. אוקיי, אם אי פעם טעיתם איך שני אוטיסטים משחקים רוקט ליג, כן, פשוט תצפו בסרטון. Here we go again. נכנס לגול עצמי, אחי. לא, יש סיכוי. כשלקחתי את זה עם הפומפה, אני לא יכול לדחוף את זה פנימה, אחי. ג'וני תציל. מה תציל? אני לא בשער! מה תציל? אני לא בשער! עכשיו או אף פעם? או שאנחנו הולכים לנצח את המשחק הזה או שאנחנו הולכים להפסיד אותו. לא, כי נסענו כבר 8 ברצף. עכשיו מנצחים. עכשיו מנצחים. A few moments later. Speed. I am speed. הייתי כזה קרוב. זה היה עובד אם הייתי מצליח לעשות... לא! לא! למה? What is he doing? אמרתי לי ננסה להוציא את זה כי ראיתי שזה תבך שם. We'll use the power of friendship. נתקעת בקיר, אחי. עכשיו סרטון, אני אעלה את זה ליוטיוב, שתי אוטיסטים משחקים רוקט ליג. אומייגאד אחי, זה בדיוק מה שקראתי ללייב שלי עם אלחנדרו. אני מת, אחי. אני פשוט אוהב להיות גזען, אחי. היחידים שאני באמת שונא זה בריטים. הם גם שונאים את עצמם, זה לגיטימי. גם בוא, אחי, זה בריטים. טוב, יש לך נקודה, אחי. נראה לי שפה זה הזמן לסיים את הסרטון. אני אוהב בנים.